שלום נעמי. שלום וברכה. חזרנו הרגע משער הגיא מהטקס לפתיחת מרכז המבקרים לכבודם של פורצי הדרך ומלווה השיירות לירושלים. איך את מרגישה בקשר לטקס הזה? קצת התאכזבתי. נכון שמדינת ישראל נתנה את הכסף לשפץ את זה, לשפר ולבנות שם משהו חדש שהוא מוצלח והוא יפה והוא נהדר, זה נכון. אז אולי מגיע לראש הממשלה ולזה שהם גם יהיו. ספרי לנו כשהגענו, מה היה כשהגענו לשם, לפני שהגענו לטקס, מה היה שם? כי זה הכל היה בשביל ראש הממשלה. כל קבלת פנים הזו שעשו וכל הדברים האלה, זה היה בשבילו, בשבילו זה היה יותר חשוב. אלת בדעתך שיעצרו אותנו במחסומים ולא ייתנו לנו להיכנס? לא. אלת בדעתך שיעצרו אותך במחסום ולא ייתנו לך להיכנס למקום שאת לחמת בו? נכון, נכון, נכון. ההרגשה הראשונית שלי שאני כועסת, אני קצת כועסת ממה שאני לא יודעת, זה לא היה כמו שאני חשבתי, כמו שרציתי, שעצרו אותנו בדרך ולא נתנו להיכנס, ובמקרה היה שם מישהו שמכיר אותי שהוא חשוב, הוא זה, והוא אמר, בואי תיכנסי, אני לוקח אותך. אלוף עוזי דיין. זה היה אלוף עוזי דיין, שהוא הכיר אותי. אז הוא אמר, בואי תיכנסי למכונית ואני לוקח אותך. אז זה גם הרגיז אותי. הוא לוקח אותי לשם? כן, הוא לקח אותי לשם, הודות לו, אני נכנסתי. ונוח ברסקי שנסע איתנו, שהוא גם פלמחניק וגם לחם שם במשלטים, הוא ישב במחסום ולא נתנו לו להיכנס. ולא נתנו לו להיכנס, כן. מי שהיה חשוף שם זה ראש הממשלה. הנאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים. נכון. אז הוא היה הכי חשוף.